אנחנו התחתנו ביום שלישי לפני 3 ימים. אנחנו 3 ימים אחרי החתונה ואנחנו עדיין גמורים ממה שהלך שם. אנחנו הגענו לטלמור דרך אתר מתחתנים ומיט פור מיט. קיבלנו שם, ראינו מלא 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 תגובות טובות והמלצות. כולנו יודעים שזה לא קל לבחור די-ג'יי, שזה הדבר הכי חשוב בערך בחתונה. אז איך בוחרים באמת דבר כזה מכמה המלצות שאי אפשר לדעת מי אנשים ולסמוך עליהם? אמרנו, טוב, ניתן לו צ'אנס לבחור, באנו איתו לפגישה, באמת הוא היה הכי נחמד בעולם. אמרנו, טוב, יש פה עם מי לדבר, רואים שהוא מבין עניין. עזר לנו לתאם את המוזיקה, בחר לנו יחד איתנו שירים לכניסה, לסלואו, את מהלך... אפילו ערך לנו במיוחד את מה שאנחנו רוצים, ככה שיהיה מתאים בדיוק בשבילנו. אני לא אשכח באמצע החתונה, ב2 בלילה אני רץ אליו, מתוך הרחבה. מפלס ככה את דרכו. רץ אליו, מחבק אותו ואומר לו, אין, אתה מלך, אנשים עפים באוויר, לא רוצים ללכת הביתה. עד היום 3 ימים אחרי מתקשרים אלינו ושואלים אותנו, איפה מצאנו את הדי-ג'יי התותח הזה, באמת. הם אמרו שאם לא היינו אנחנו מסיימים את זה ב3 בלילה, הם בחיים לא היו הולכים. ועוד באמצע שבוע, כאילו, באמת תותח. בהתחלה זה באמת קשה ולא יודעים ולא סומכים, אנחנו לא מתחרטים לשנייה על זה שבחרנו בו, הוא תותח והוא באמת רמה אחת מעל כולם. טל מור, בדיוק מה שרצית לשמוע.